בעד ההצעה הצביעו 47 חברי כנסת, כנגדה הצביעו 46 חברי כנסת. לקח רגע לקואליציה להבין את גודל המבוכה כשהפסידה לאופוזיציה בהצבעה לראשונה במושב. על חודו של קול, עם 47 תומכים מול 46 מתנגדים, עברה הצעתו של אחמד טיבי להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית לבחינת העברות מורים ערביים במערכת החינוך. חברת הכנסת יסין, אם את לא מצביעה, נא לצאת. נא לצאת מהאולה. את לא יכולה להיות כאן בזמן הצבעה. אינה נוכחת. חברי הליכוד נראו חוגגים עם נציגי הרשימה המשותפת. חברי הכנסת, אני מבין את ההתרגשות, אבל נא לשבת. ולמעשה העימותים התקיפים בין האופוזיציה לקואליציה נמשכו במליאה לאורך כל היום. נראתה ההצבעה של בנט במליאה נגד החוק של גפני לייצוג הולם לחרדים. נפתלי בנט, נגד. חברי הכנסת. חברי הכנסת. עוד כחלק מהניסיון המוצלח של האופוזיציה להתאושש מהשבוע הקשה שעבר עליה, התמקדו חבריה במתקפות על תזכיר החוק החדש של גדעון סער, שנועד למנוע מנאשם בפלילים להרכיב ממשלה. אדוני שר המשפטים, אם כנופיית שלטון החוק מאיימת עליך, תמצמץ לנו פעמיים. ואם זה לא מספיק לקואליציה, גם מתוכה ביקרו את שר המשפטים. דעתי על החוק הזה ידועה. אני אמרתי אותה אין ספור פעמים. אני מתנגדת להצעת החוק הזו. אני לא חושבת שיועץ משפטי לממשלה צריך להכריע ולהפיל מי ולהחליט מי יהיה פה ראש ממשלה. וזו כבר הבעיה האמיתית של שר. בנט עדיין לא אמר את דעתו על החוק, חלק מחבילת חוקי נתניהו שמקדמת תקווה חדשה, אבל כמה וכמה חברי ימינה הקדימו לעדכן שהתנגדו לו. וכך, שר המשפטים ניסה היום שוב לנמק מדוע אין מדובר בחוק פרסונלי. אין בהצעת החוק שהתזכיר פורסם אתמול שום סמכות להדיח ראש ממשלה מכהן. להפך, יש הבדל בין סיטואציה של הטלת תפקיד הרכבת הממשלה לבין מה קורה כשיש כתב אישום של ראש הממשלה בתפקיד. מי שנחלץ לעזרתו הוא דווקא ראש הרשימה המשותפת. למשותפת יש 6 אצבעות בעד הצעת החוק שמואשם בפלילים לא יוכל לכהן כראש ממשלה. אבל כמובן שסער לא היה שמח להעביר את החוק בקולות המשותפת ובהתנגדות ימינה, ואילו התמיכה שהוא זוכה לה בינתיים מתוך הקואליציה מגיעה רק מסיעות השמאל. עבר ראשי ממשלה שעמדו תחת חקירה פלילית התפטרו מתפקידם. אחרי מה שראינו בשנים האחרונות לצערי, אין לנו ברירה אלא לתקן את חוק היסוד. לכן המאמצים המרכזיים כעת של בכירי הממשלה הם בניסיון לדחות את הוויכוח לאחרי העברת התקציב. עד אז האופוזיציה ממילא עושה להם חיים קשים, וכל הפסד כמו זה של היום במליאה רק מזיק לקואליציה הלא כל כך מלוכדת.